שחף נדלר, בוקר טוב. בוקר טוב. פרופסור משה פפא, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב לך ומועדים לשמחה. אוניברסיטת תל אביב ובית החולים אסותא. שחף, בואי נתחיל איתך. ספרי לנו קצת מה עברת. מה שעברתי זה, אני היום בת 31, ב-29 הרגשתי במקלחת גוש בשד, ובכלל לא הבנתי מה אני מרגישה ומה קורה, ומהר מאוד התגלגל איזשהו סרט אימה, צונאמי, תמונה מטורפת, אתם מראים עכשיו, שמסתבר שזה גוש סרטני, ואני צריכה מהסוג האגרסיבי, מה שנקרא טריפל פוזיטיב. מצד אחד הוא סוג מאוד אגרסיבי ויכול להתפשט מאוד מהר, ומצד שני, יש לו תרופות. אני נאלצתי לעבור פרוטוקול מלא, שכולל ניתוח של הסרה מקומית של הגוש, מאוד קטן, אבל מאוד אגרסיבי, מזל שמצאתי אותו מאוד מאוד בזמן ומוקדם. תרפיה מלאה, פרוטוקול מלא, כימותרפיה מאוד קשה, הקרנות, טיפול ביולוגי. בקיצור, כל החבילה האיומה הזו, ואני רץ קדימה בסיפור כדי להגיע בעצם לפואנטה, אבל למזלך, אני אומר את זה, לא עברת את זה לבד, עברת את זה עם בן זוגך שהיה לצידך כל הזמן. כן, כן. בן זוגי היה איתי יער, היה איתי כל הזמן. אני לא יודעת איך הייתי עוברת את זה בלעדיו, כנראה שהייתי עוברת את זה, אבל אחרת לגמרי. פרופסור... קשה מאוד, קשה לעשות אותה לבד. כן, פרופסור פפא, אנחנו בחודש המודעות כמובן, ומדברים על זה כדי שנשים תלכנה ותיבדקנה. עד כמה זה חשוב שאישה או גבר, כל אדם שמגיע... כדי לעבור תהליך כזה, הוא לא בא לבד, בעצם הוא עובד את זה בתהליך זוגי מסוים. אני חושב שקודם כל, לכל הנושא של מעבר של כל תקופה קשה בחיים, ובטח מחלת הסרטן וסרטן השד, ובטח באישה צעירה, זה שבר גדול מאוד, ואני חושב שלעבור את זה לבד, בלי תמיכה, זה... כמעט mission impossible. המערכת מנסה לתת תמיכה עד כמה שאפשר, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר, עם כל הרצון הטוב, אנחנו לא יכולים לתת הכל, לכן חשובה התמיכה המשפחתית, או הזוגית, ולכן לדברים האלה יש חשיבות רבה מאוד, כמו ששחר ציינה קודם. תגיד, פרופסור, יש יותר מודעות לכל מיני תהליכים פסיכולוגיים שצריכים ללוות את ההחלמה בעצם? בתקופה האחרונה, אנחנו יותר ויותר מודעים להרבה דברים בתחום הזה, מצד בתובנות ובטיפול, וגם בנושא שנקרא survivorship. זאת אומרת, גם התקופה של תוך כדי הטיפול, וגם התקופה שאחרי ההחלמה, כי מסתבר... שלהחלים זה בסדר, זאת אומרת, מבחינה פיזיולוגית, אבל עדיין נשארים תופעות לוואי של מחלה קשה שחליתי בה וההתמודדות איתה למשך שאר החיים, אם זה הסתכלות על כל מיני דברים קטנים שקורים בגוף, אם זה החרדות, אם זה החששות, אם זה חוסר שינה בלילה, כמו כל טראומה שעוברים, כן, יש הרבה מאוד PTSD, פוסט-טראומטיק סינדרום לאחר שמבריאים ממחלת הסרטן ומסרטן השד בפרט. כן. ולאום אנחנו מודעים לזה ומנסים לתת תמיכה, הן מבחינת המערכת, יש גם ארגונים שנותנים לזה וגם המשפחה וגם אישה עצמה שהבריאה צריכה להיות מודעת לזה ולבקש עזרה. שחף, בואי נחזור אלייך ככה לקראת סיום. הזוגיות, מה קורה לה בתהליך הזה? בכל זאת, יער רואה אותך ברגעים אולי הכי קשים של החיים. מה קורה בתוך התהליך הזה? הוא רואה אותי לא אולי ברגעים הכי קשים, ברגעים הכי קשים. מה קורה שם?
אני שמעתי על זוגות שגם לא צולחים את האירוע הזה. אנחנו צלחנו אותו. הזוגיות מתחזקת ברמות שאי אפשר לתאר. היחסים עוברים להיות מאוד מהר, יחסי מטפל מטופל, לפחות ככה זה עבר, זה היה אצלנו. יער באמצע הלילה היה צריך לצאת ולהביא לי תרופות ולחזור ולהסתובב בעיר ולחזור, וסבל וגם וראה אותי בלי סבל, בלי מס, בלי כלום, כלום, משהו, לא איכשהו הכיר אותי, ועברנו את זה, ועברנו את זה בטוב, והזוגיות היא מתחזקת, נהיית הרבה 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 יותר עמוקה, והרבה יותר קשובים אחד אל השני, הרבה יותר רואים אחד את השני ואת הצרכים אחד של השני. וזה מכשול ענק שעברנו, אז הזוגיות מאז היא בעיניי הרבה הרבה יותר משודרגת. איזה יופי. טוב, אז הכל טוב, סוף טוב, הכל טוב, כמו שאומרים, אנחנו כאן כדי להגיד לנשים, נכון, שחף? להגיד לנשים, תבדקו, תרגישו, תחושו ולכו להיבדק, קודם כל ולפני הכל. כן, כן, כל הזמן תרגישו, תמששו, וגם אם אתם לא מרגישות, וגם אם אתם לא ממששות, תצאו לבדיקה, אל תוותרו על הבדיקה, אל תוותרו. יש בדיקות שעושים כל חצי שנה, כל שנה, אל תוותרו עליהן. גם אם רופא אומר לך שלא צריך, תלכי להיבדק. כן, פרופסור פאפה, גילוי מוקדם מציל חיים. נכון. רק רציתי להגיד דבר אחד, שחר הציגה דוגמה יפהפייה לזוגיות שתומכת. לצערי זה לא קיים ב-100% מן המקרים, יש הרבה מקרים שזה לא קיים, ואז אני פשוט מבקש ממי שיש לו קשיים, ומי שלא מתמודד עם הדברים בצורה טובה, הן בזמן הטיפול, הן גם לאחר הטיפול, זאת אומרת, לאחר שנים שהטיפול עבר והבריאו, אותם נשים שיפנו, אם זה דרך האגודה למלחמה בסרטן, אם זה במסגרת אותם מכונים אונקולוגיים או רופאים שעוקבים אחריהם, אל תתביישו. תגידו שיש לכם קושי להתמודד, ונעזור לכם בכל מה שאפשר, כדי לצלוח ולחזור חזרה לחיים נורמליים. פרופסור, כן, אני אסתפק בדברים האלה, פרופסור פאפה ושחף, תודה רבה לכם. עטילה, רק מסר קטן אחד. כן, בבקשה. דיברנו על זה כבר בעבר פעם. אני אומר, למרות שהקורונה איתנו, ואיתנו לצערי פה לתקופה ארוכה, כמו שאמרתי גם בפעם הקודמת שדיברנו, היא לא חתמה שום חוזה עם אף מחלה אחרת. המחלות האחרות נשארות איתנו פה, כולל סרטן השד. אז בבקשה, אל תכניסו את זה מתחת לשטיח. עדיין יש את כל המחלות, כולל סרטן השד. בבקשה, תלכו להיבדק, תמשיכו בבדיקות הרוטיניות, כי גילוי מוקדם מציל חיים. אדוני, גברתי, אני מאוד מודה לכם שדיברתם איתנו הבוקר הזה. תודה רבה. בריאות שלמה לכולם. תודה רבה.